כמו שאפשר לראות כאן במסך, קובי, דיווחים הגיעו אלינו מהמצפה התת-ימי באילת, מכיכר החתולות בירושלים, מהקריון שבקריית ביאליק. וואו, יואו, זה אדיר, רק להגיע לכל מקומות האלה, ככה עם שבוע. בני האדם, זה ממש קל לבלבל אותם. טוב, נתמכו לדעת שגם יוני לא הפריע לנו היום. הוא הולך למסע ניווט עם שלי. מה, ליאור אמרה לך? וואו, מעולה. אוקיי, אז מה התוכנית עכשיו? לא צריך תוכנית. נשאר פה, לא נזוז עד לרגע שהחללית של סקאי תנחת. אוקיי, ומה עם אוכל? המקרר ריק. נכון. נגמר המרשמלו. אז בואו לסופר. טוב. את אל תזוזי מפה. אריק. תביאו הרבה סודה. סודה, אבל... אשכרה נשקת אותה כשהיא נראית ככה? לא משנה איך היא נראית, זאת סקאי. אני מזכיר לך שראיתי אותה ככה עוד הרבה לפני כולם ביער. נכון, אתה התאהבת בחייזרית הזאת עוד לפני שהיא נהייתה מילי. הכל בסדר? פשוט אני... אני מנסה לא לחשוב על זה שמחר אנחנו נפרדים. לפחות אנחנו יכולים להיפרד כמו צריך, ואין עוד מיום הזה בלי היסטריות. מדברים על היסטריות. מה קורה, אמא? איפה הייתם אתמול? מי? אתה ומילי. נעלמתם ליום שלם. שום מקום מיוחד? אני מצאתי בגד ים רטוב על החבל. נכון, כן, היינו בבריכה. בחורף. כן, באמת היה קפוא, אז אנחנו יצאנו משם מהר ושכחתי מזה. אריק, די. יש משהו שאתה לא מספר לי? אמא, מה הסיפור? דיברת עם יוני? מה? למה אתה שואל? למה? למה? כי האידיוט הזה היה תקוע באיזה סרט שמילי חייזרית. אין, הבן אדם לא מצליח להתמודד עם זה שאיתי ולא איתו. חפר לנו עם סיפורים שהיא חייזרית. לא יודע מה הוא מדבר. די, שיתקדם כבר לנו בדיק הזה. שיתקדם. אני מצטערת, מותק, אבל הוא דיבר באמת. באמת לא. אין לתאר אותך. טוב, אריק, החייזרים האלה כנראה באמת משגעים אותי. אני חייבת לנסוע לכמה שעות למאגר. אתם תסתדרו, נכון? אני פשוט חייבת להבין מה הולך שם. הבנתי, הבנתי. לבקש ממילי שתבוא איתך? מה? לא, היא חייזרית, לא? היא יכולה להריח אותם, למצוא אותם. צחיק. ביי, אמא. היא עלתה עלינו? כמעט. נהיית טוב בזה. נהייתי מדהים בזה, אתה מתכוון? כי לאן אני הולכת עכשיו? למאגר? למאגר. אלוף! היידה.